שלום, אני אדבר על בוט רפלקציה, זה מה שבחרתי, זה פיתוח שאני יצרתי השנה ואני אספר עליו. מה זה בוט רפלקציה? בוט, איתו התלמידים מנהלים שיחה על חוזקות, נקודות לשיפור והצבת יעדים להמשך המחצית, זה נעשה באמצע המחצית לאחר רבעון הראשון. אז מאיפה הגעתי לזה? אני מוביל את המאפייה, מאפייה זה מרכז החדשנות בדרור, יש בו כל מיני דברים, אני אציג אותו לשנייה, אנחנו מקיימים אקאטונים ומפיקים פודקאסטים ויוצאים לכל מיני מסעות למידה בבתי ספר, ויש בנו כל מיני אקסלרטורים של כל מיני אנשים שיש להם רעיונות, מקום שבו המורים, הקהילה, התלמידים יכולים לעוף עם הרעיונות שלהם. ובמסגרת הזאת יש לי נטייה לחפש כל מיני דברים חדשניים, אבל זה לא היה הדבר שהוביל אותי, מה שהוביל אותי זה בסופו של דבר, כמו שלמדנו, הכאב. הפריע לי מאוד שגיליון המחצית והגיליון הרבעון והמפגש הזה של יום ההורים הוא נסוב רק בעיקר סביב ציוני ונטול רגש ובמימד אישי. אני אראה לכם לרגע איך נראה גיליון הציונים שאותו פוגשים ההורים, דבר ראשון שמכנסים ביום ההורים, זה נראה משהו כזה, ככה זה היה שנה שעברה, ואפשר לראות כאן כל מיני ציונים ואחוזים ומספרים. השנה נתנה לנו עיצוב חדש, קצת יותר חי וזה, אבל עדיין אין את הפן האישי של התלמיד, זה מה שהפריע לי. ודבר נוסף, כאב מספר 2, גיליון התהודה. לפני שהיה בוט רפלקציה היה גיליון תהודה, התלמידים היו יושבים עם איזשהו טופס, שהם היו ממלאים על עצמם, חוזקות, נקודות לשיפור, מה המורה אומר להם במקצוע וכו'. אבל הם היו עושים את זה בצורה לקונית, סליחה, והרבה פעמים לא עושים בכלל, והיינו צריכים כל הזמן להעמיס להם כל מיני דוגמאות כדי לתת להם רעיונות לכיוונים לכתוב, והמחנכים היו צריכים לעבוד בזה כדי לחלץ את המידע, ולכן היה פה איזשהו פספוס, ומה שאני חשבתי לרתום את המינה לעשות את הגיליון הזה, את המסמך הזה יותר אינטראקטיבי. מה היתרונות של הבוט? כשהבוט מנהל שיחה עם התלמיד, אז בעצם במקום שהוא ימלא את המסמך הזה, את התהודה, התלמיד באמצע הרבעון יושב ומנהל שיחה עם הבוט. הבוט יודע להתאים את עצמו לשיחה, הוא יודע להתעכב איפה שצריך, הוא יודע לשאול שאלות או לנסות נקודות להבהרה או דוגמאות שיכולות לעזור לתלמיד ולהתקדם בשיחה, הוא סבלני, הוא לא שיפוטי. כל השיחה הזאת לוקחת רבע שעה 20 דקות, ועשינו ניסיון, נתנו אותה בכל 3 השכבות, י' י' א' י' ב' באמצע המחצית, התלמידים קבעו יעדים להמשך לעד סוף המחצית, ובכלל חשוב להגיד שהשיחה לא התנהלה רק סביב יעדים או מטרות לימודיות, אלא באופן כללי על עוד היבטים. אני אראה כאן איזושהי הדגמה לדבר הזה, אז הנה זה הצ'אטבוט, Magic School חינמי, המחנך שולח לתלמידים את הלינק, הם נכנסים לעשות את זה דרך הטלפון, והנה הוא אומר להם שלום, אני בוא לשיח רפלקטיבי, ואז אני אכתוב לו שלום, אני אנסה להיות תלמיד קצת מעצבן, אנחנו לא נספיק הרבה בהדגמה הזאת. נחמד מאוד, איך קוראים לך? הנה, עוז. כן, וככה הם דיברו איתו בטלפון, תוכל לחשוב דברים שאתה אוהב לעשות, ואני אכתוב לו לא. עכשיו אני הצגתי את זה גם למחנכים של השכבות, והמחנכים התחילו לקלל ולעשות כל מיני דברים, אבל הוא ידע להתמודד עם הכל, והם היו מאוד מרוצים. עכשיו כשהם היו מרוצים הבנתי שזה כנראה הולך כן לעבוד. אולי אתן כמה דוגמאות, זה יעזור, למשל ספורט, משחקים, מוזיקה, אז אני אענה לו בין הכל לילות. עכשיו כל הדבר הזה בעצם, לאן זה הולך? לזה מה אתה אוהב בכדורגל? לשחק בעצמך, לצפות במשחקים, אולי שניהם, כל הדבר הזה הולך לאיזושהי שיחה שבסוף הבוט מסכם אותה בקול של התלמיד, ומציע לתלמיד סיכום לשיחה הזאת. ואז בעצם התלמיד לוקח, אם הוא רוצה לשנות הוא משנה, אם לא, הוא לוקח copy-paste, מעלה את זה כל התלמיד במשוב, פשוט מעתיק שם את זה במשוב, וביום ההורים, עברנו עוד רבעון עד ליום ההורים, ביום ההורים יכולים, ככה בעצם מתחיל היום ההורים עם דבר התלמיד. והפידבקים היו ממש טובים, כלומר, הרבה הורים שלא רגילים לשמוע כל מיני לבטים והתלבטויות ויעדים שיש לילד שלהם, פוגשים את זה שם, וזה הקפיץ את היום הורים, הפך אותו הרבה יותר משמעותי. נראה כאן אחר כך עשיתי כאן איזשהו שאלון בוט רפלקציה, שמילאו אותו בי' י' א' י' ב', האם התלמידים מילאו את הבוט בכיתה וכו' וכו'. השאלה הכי חשובה, האם לדעתך צריך להמשיך עם הרפלקסיה של הבוט? האופציה לא להמשיך לא קיימת, 60% חושבים שצריך להמשיך פעם בשנה, זאת גם דעתי אישית דרך אגב, ו40% חושבים שצריך לעשות את זה פעמיים בשנה, באמצע כל מחצית. זהו,
זה היה על בוט הרפלקציה בתיכון דרור, שמשתמשים בו בי', י"א, י"ב, המחנכים וכלל התלמידים.